שלום, שמי טניה מן מסטודיו בוטון, והיום אנחנו נכין בגד ים. בגד ים קצת שונה, חלק עליון זה גופייה, גופייה שבתוך הגופייה הזאת יש כבר חזייה. זה בגד ים מאוד נוח, אם אתם מסתובבים בטבע, בנסיעות, וצריכים להחליף אותו, אז הרבה יותר נוח שזה שני חלקים. אני כבר הכנתי את החלקים, גזרתי, ואנחנו נתחיל לתפור. אני גזרתי את החלק עליון של בגד ים, זה הקדימה. אחורה אני עשיתי בצבע אחד, בצבע כחול, ובאותה גזרה אני עשיתי גם את הבטנה, קדימה ואחורה. חוץ מזה יש לי קאפים שאני אתפור אותם בתוך הבטנה, וגומי שזה מתחת לקאפים בשביל לעשות אפקט של חזייה. עכשיו, הדבר ראשון, מה שאנחנו נתחיל לעשות, זה נתפור את הקאפים לבטנה. אני כבר סימנתי את המיקום, מדדתי איפה אני רוצה את זה. עכשיו אני אתפוס עם סיכות, ואנחנו נתחיל לתפור את זה. שלב ראשון, אנחנו צריכים לתפוס את הקאפים עם סיכות, ואחר כך נתפור את זה במכונה. אני סימנתי מיקום של קאפים, זה סימטרי מכל צד, ועכשיו אני תופסת עם סיכות מסביב. מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה לתפור את הקאפים מסביב בתפר זיגזג. אני כבר שמתי במכונה תפר זיגזג ואני תופרת פשוט מסביב. עכשיו אנחנו מוציאים את הסיכות ותופרים את הגומי. אני גזרתי חתיכת גומי יותר קצר מהאורך של קדימה, בערך ב10%. נגיד אם אורך של קדימה 30, אני גזרתי 27. אוקיי, ככה עושים חישוב, שזה יהיה צמוד קצת. ותופרת עכשיו בסימון איפה שאני קשקשתי. במתיחה, גם בתפר זיגזג. כשאתם עושים תפר זיגזג תמיד תעשו אופציה במכונה, ברוב המכונות חדשות יש את האופציה לשים מחט למטה. זה מאוד נוח כשאתם עוצרים וצריכים אחר כך למתוח את הגומי, אז זה לא בורח לכם מהמכונה. עכשיו החלק הבטנה מוכן, שיש לכם פה חזייה בפנים, ואנחנו נתחיל לחבר את זה לחלק עליון שלנו. עכשיו אנחנו צריכים לחבר את הבטנה ביחד עם חלק העליון שלנו. אני ממליצה לכם לעשות פשוט תפר מחליף, סנטימטר מהקצה, זה תפר חפיף כזה שעושים עם חוט ומחט, ידני. אני פשוט, יש לי קצת יותר מיומנות, אז אני עושה את זה, תופסת עם סיכות, אבל אני שמה סיכות ממש רחוק, שחס וחלילה לא ייכנס לאוברלוק. ואני עושה את זה ממש מסביב, שזה יהיה חלק אחד בעצם. אני שמתי סיכות על כל החלק הקדמי, עכשיו אני מסיימת גם את החלק האחורי עם סיכות, כמובן אתם עושים את זה עם מחליף. ועכשיו אנחנו נעשה את החיבור במכונת אוברלוק שלנו, פשוט נעשה אוברלוק מסביב, שזה יהיה כל חלק כמו אחד. עכשיו אני עושה תפר מסביב, מחברת את הבטנה ביחד עם חלק עליון. גם בגב וגם בקדמי.
עכשיו אני מוציאה את כל הסיכות וגוזרת את החוטים. אוקיי, יש לנו את הקדימה, זה החלק הפנימי, זה החלק החיצוני, ויש לנו את הגב, זה חלק חיצוני של גב וזה בטנה. עכשיו אני מחברת עם סיכות, תפר צד וכתפיים. ועכשיו אני הולכת לחבר את זה במכונת אוברלוק. עכשיו אני מוציאה את כל הסיכות וגוזרת את החוטים. בשלב הבא אנחנו מחברים את הגומי במכונה. יש לי במכונת אוברלוק שלי יש רגל מיוחדת, במכונות ביתיות אוברלוק גם יש את האופציה, אתם יכולות לשאול בחנות ולקנות את הרגל לגומי, זה דבר מאוד נוח. כמו שאתם רואים, אני תפרתי גומי במחשוף ובבית השכי. למטה בגופייה אין צורך לעשות גומי. עכשיו את כל היופי שלנו שחיברנו באוברלוק, אנחנו מקפלים ותופרים בתפר זיגזג במכונה ביתית. נו, אני כבר מוכנה לחופש. מה איתכם? כאן טניה מן מסטודיו בוטון. ביי!